אני עובד, עובד את המימון וההחזר. כל לילה המסך רק מטמטם, למרות כל המידע והקדמה, בן אדם לא מתקדם. אני יכול לעבוד כל היום, רודף את הזנב עד הלילה, מזונות או מיסים או כנסות ולישון, שלא מספיק לי וזה לא לילה. בסוף אני נשאר עם כלום, בסוף אני נשאר עם כלום. מה זה משנה אם בסוף אני יוצא עם כלום. בבוקר טוב נפלת מהמיטה, בחוץ שוב מחכה לך המכבש, עדיין לא תפסנו את השיטה, מקווה שנתאושש לפני שנתרושש. המספרים משגעים את הראש, במילים אין עם מי לדבר, שכסף הוא דבר קדוש, חבר אדם שווה רק את מה שהוא מוכר. בסוף אני נשאר עם כלום, בסוף אני נשאר עם כלום. מה זה משנה בסוף אני יוצא כלום. אצלך תמיד נראה שזה עובד, הבניינים מסביב נוצצים, מכוניות על הכביש חדשות, יש לי אותך, יש לך אותי, וכל הזמן יש לי פחות ופחות. בסוף אני נשאר עם כלום, בסוף אני נשאר עם כלום, בסוף אני נשאר עם כלום, בסוף אני נשאר עם כלום. מה זה משנה אם בסוף אני יוצא עם כלום.